שלום. אלה גמרה לאכול. עכשיו תראו איך היא מדברת. ללי, תגידי משהו. ללי. שלום. תגידי משהו. מה את רואה בפארק? מה את רואה בפארק? מראה לכם מה היא רואה. היא רואה ג'ירפה. אתם רואים שם את הג'ירפה? מה את רואה בפארק? מה? ללה. תראי לנו. נו, עשית קודם קולות. מה את עושה עם הפה כזה? את רוצה להמשיך מה את עושה לאכול? עם הפה כזה? נכון. נכון. אבא. תגידי עוד פעם אבא. אבא? נו. אבא? לה. כבר ארוכה. דברי. דברי מתוקה. תגידי משהו. קודם דיברת כל הזמן. היא גם אוהבת לירוק, וסבא מנחם אומר שהיא יורקת כמו למה? היא יודעת לעשות... נו פיפיק. תעשי... דברי. כן. שהיא יורקת כמו למה? אבל היא אוכלת שלה. ללה. שלום מתוק. נו, תגידי קצת כמה דברים למצלמה. כל הכבוד. זה יפה. מה היא להגיד אבא? מה עוד יש לך להגיד? ללה. כן מתוקה, שלום. היא גם על הצורה כוסית. עכשיו היא מצב רוח של יריקות וצחוקים. ושיעולים. היא עושה בכוונה. כן. נכון. היא אוהבת לקחקח בגרונה בכוונה, לקבל תשומת לב. זה נכון. מצחיק אותך? גיי גיי גיי. שלום. את רוצה להמשיך לאכול מתוקה? ששו. כן, להתראות. אלה תמשיך לאכול.